שלושה ארגונים חוץ-ממסדיים קיימו מפגש עם חברי כנסת ומועמדים לכנסת העשרים, על מנת לדון בעוני ובעיית הדיור וסוגיית עובדי הקבלן. אני סובלת מפריצות דיסק וסרטן לימפונה בקיבה. אני מרוויחה 2,150 ש"ח מדי חודש. הגשתי מספר פעמים בקשה לסיוע בשכר דירה, אך בקשתי נשללה, בטענה שמצבי הבריאותי לא חמור מספיק ואני מתחת לגיל 55. רק בגלל מחוסרות של קורת גג, שישה ילדים יוצאים למסגרת חוץ ביתית, כשהמדינה משלמת להם 720 אלף שקל בשנה השמה מוסדית. בשנתיים כאלה היו נותנים לאמא מפתח לבית מתנה. חברי הכנסת, אני מבקש מכם שזו לא תהיה פגישה לפרוטוקול. מפה צריך לשנות את הדיסק בראש ולהפסיק את העסקה של כל העובדים בדרכים עקיפות. השאלה הייתה שיש כל מיני סוגים של אנשים שמתמודדים עם עוני. אין קו אחד של עוני שיכול להוביל. כשאתם שואלים אותי, התשובה היא צרכים. אני, אם הוא ערבי, אם הוא יהודי, אם הוא בן של עולים חדשים או ותיקים, עוני זה עוני זה עוני. והמדינה הזאת והציונות כולה לא שווה גרוש אחד כל זמן שזקן אחד שהוא צריך בבוקר להחליט בין תרופה לפרוסה. למה? כי הזקן הזה יכול להיות כל אחד מאיתנו. תפיסת עולם חברתית חייבת להיות מודעת גם לתפיסת עולם מדינית. הכיבוש כובש את התקציבים שלנו וכובש את המשאבים שלנו ומסית את המשאבים. דרך אגב, לא התחברתי למחאה החברתית של סתיו ואיציק, אני חייב להודות, אבל אחרי זה כן דחפתי נושא שהיה לי חשוב, וזה הנושא של שוויון בנטל. הייתי עם המובילים של המחאה לשוויון בנטל. כשאתה אומר... בקהל הייתה נוכחות גבוהה של פעילות שטח זועמות, שלא חסכו מילות ביקורת על משתתפי הפאנל. עם התקדמות הדיון, עלתה השאלה האם הצדדים באו לשמוע על תוכניות המפלגות לכנסת הבאה, או שמדובר בדו-שיח חרשים. מי נגד הדיור הציבורי? ביבי לא נגד. אני אגיד לך מה ביבי עשה. את רוצה לשמוע מה ביבי עשה? אני רוצה... אני אעזור לך עם הנתונים. לא, אני לא צריך נתונים, תודה. אחריי הולך לדבר, אחריי הולך לדבר, מר אלי אלאלוף. יואב, תכבד בבקשה את הנתונים. אני באמצע, אבל. אני יודעת. אחריי הולך... לא, זה לא יעזור. אני יודעת, אתה תמשיך. את רוצה שאני אגיד לך את צודקת, יאללה, הלאה. הלאה, מה את רוצה? אז מה? אז מה? אז את רוצה שאני אשב בבית? עם כשני מיליון מצביעים ומצביעות מתחת לקו העוני, נשאלת השאלה האם בבחירות הקרובות יינתן דגש מתאים לסוגיות הבוערות, או שהממשל הקיים יסיט את הדיון, כהרגלו, לפצצת האטום האיראנית ומצבו הרעוע של המטבח של שרה.